פועל תל אביב ועולה לראשונה העונה למקום הראשון. אנחנו עוברים למחזור 14 וביתר ממשיכה לדהור בבטחה. בית שאן מגיע לטדי וחוזרת הביתה מושפלת. קרן ראשונה לביתר בדקה השלישית, זה פישוט לוקח פנימה. אני לא יודע על מה חשבה ההגנה של בית שאן, אבל נהוג בדרך כלל כשמרימים קרן לקחת את השחקנים המסוכנים בתוך הרחבה בשמירה אישית. אבוקסיס עם הקרן, פישונט מנצל את העובדה שההגנה של בית שאן חולמת ונוגח את הראשון היום ואת התשיעי שלו העונה. מה יעשה בן חם עם הכדור? נותן אותו לא טוב לגנון. עכשיו לגנון יש בעיה עם פישונט, וגנון מוצא שחקן פנוי, ועדיץ' לוקח את הביטה, ושאר שוויון יוצא מן הכלל לבית שאן. וזה בהחלט מגיע לקבוצה הזאת, מאז הדקה השלישית שבו ספגה את השאר, בית שאן משחקת כדורגל כמו שצריך, תוקפת את השאר של ירושלים, ועכשיו גם משיגה את השוויון. גנון עם ההקשתה לתוך הרחבה, מררו מוריד את הכדור, והזר עדיץ'. עם הטובה של חרזי, שמוליק לוי, אבוקסיס, פישונט, אבוקסיס, זה צריך להיות שער, אבוקסיס תבש! כשביתר ירושלים רוצה, היא משחקת, וכשהיא משחקת, היא מבקיעה. המסירה של פישונט ואבוקסיס עם השער השני של ביתר ירושלים היום, השני שלו, העונה. זה האיש שנכנס, מזרחי. וזה האיש עם שער היתרון, אבוקסיס. מזרחי עם ההתקפה הראשונה של ביתר ירושלים. כדור לב ראש של אולצמן, המהר בפנים! 23 שניות מהשריקה לפתיחת המחצית השנייה, וביתר ירושלים ב-3-1. המחליף, איתן מזרחי, עם הכדור, בצד ימין, הכוונה הייתה הראש של הולצמן, הוא פספס, אבל המרחיקה מאחור, והכניע את מאיר כהן. עדיץ', אוסמן גיץ', עדיץ' עם ההזדמנות, והכדור בפנים, השני של עדיץ'. הרבה מאוד שחקנים זרים עברו בתחנת הרכבת בבית שאן מאז תחילת העונה, עדיץ' הזה מוכיח שיש לו הרבה כדורגל. מזרחי על הדשא, המשחק נמשך, פישונט נותן את הכדור לסביליה, סביליה לפישונט. ועכשיו המר, אז אולי. סביליה, אבוקסיס עם הביטה, זה הכדור בפנים! 4-2, נהדר של אבוקסיס. סביליה נבלם, פישון מכין, אבוקסיס מפציץ, 4-2. 10 דקות לסיום, ועם יתרון שני שערים ביתר תשחק הרבה יותר רגוע, ואולי דווקא עוד אחד, כן! תומר אזולאי! 5-2! ההגנה של בית שאן מתפרקת, ביתר ירושלים חוגגת. גם לפני 3 שנים, כאשר בית שאן ביקרה בטדי, תומר אזולאי כבש. הוא עושה את זה מבישול של אבוקסיס גם היום. הסיבוב הראשון מסתיים מול מכבי פתח תקווה בחוץ. משחק לא משכנע, אבל מה זה חשוב? ביתר, אלופת החורף. מכבי פתח תקווה לא זכור לי שהיא עברה את האמצע במחצית הזאת, והנה אמסלם חודר לתוך הרחבה, צריך להכין את הכדור, פישון, לא, זה שער עצמי! או, שמה זה היה פישון. מספר 14 של מכבי פתח תקווה, אכן הנגיעה היא שלו, הוא זה שדוחק את הכדור לתוך הרשת של מלול, שער עצמי.
ואנחנו ב-1-0 לביתר ירושלים. משריקת הפתיחה ועד הדקה ה-90, כל המשחקים, כל האירועים וכל השערים. בידיעות ספורט, מוסף הספורט של המדינה, בעיתון של המדינה. ביתר חוזרת מהפגרה עם הרבה תיאבון. עירוני אשדוד נכנעת ללא תנאי, בלי סטפן שלוי, שחוזר מפציעה כמו גדול. הרזי ותרטיה. הכדור של אבוקסיס, חרזי בצד ימין, אבוקסיס יכול גם לבעוט לשער, מכין את הכדור לשלוי, שלוי בסיבוב טוב, שער! סטפן שלוי, 1-0 ביתר ירושלים, שער מספר 6 לסטפן שלוי. התקפה מצוינת. שלוי מקבל מאבוקסיס, ואחר כך הוא עושה את מה שהוא יודע לעשות. הנה המסירה, כמו סרגל, הופ, סיבוב קטן שמאלה, הופ, ברגל שמאל, אוף, לתוך הרשת. אולי זה לא מספיק? זה לא מספיק. שלוי, מספר 2 שלו. הנה כדור הקרן של אבוקסיס, כולם קופצים, הכדור פוגע שם במספר 3 פיבח, ומשם מגיע אל הרגל הלא נכונה, תראו איזה שוב. איזה רשלנות השמירה. תראה צביליה, איזה החלקה יפה כדי לקחת את הכדור. רעב, רעב. הכדור מגיע עד אבוקסיס, אף אחד לא מציע להגיע לאבוקסיס, ואבוקסיס נומר עם המסירה, שלוי, הכדור נכנס! איזה יופי של שער, הללויה. ושוב, יוסף אבוקסיס עם ההכנה שלוי, נוגח את זה כמו גדול. אבוקסיס משחרר את זה, פישון ממהר, והכדור עכשיו של אלון חרזי, כאשר סביליה כבר חותך, ואלון חרזי מתחיל במרוץ שלו, תראו את הקצב של חרזי ואת המהירות, וסביליה! 4-0, ניר סביליה כובש. השער שייך לאלון חרזי. מרים את הראש, תראו את הפריצה, תראו את המסירה בדיוק לרגל. איזה תזמון מעולה של שני השחקנים הללו. מחזור 17 ומכבי תל אביב מגיע לטדי הפעם כקבוצת תחתית. אברהם גרנט עושה חיים קשים לדרור קשטן, ביתר מאבדת נקודות חשובות. אלון אופיר עם הכדור, טריקס מגיע! ונביח פנימה, 1-0 למכבי תל אביב! אלון אופיר עם הבישול, דריקס עם השער, אולי החשוב ביותר של מכבי תל אביב העונה. עכשיו נכנס פישון, פישון בהזדמנות טובה, מוציא את הכדור, הביתה מרחק של חרזי, פנימה! שוויון אחד בזמן פציעות! הנה פישון, מוציא את זה לחרזי, חרזי מגיע, בועט, במי זה פוגע שם? בשלח! וכך, אחרי 4 מחזורים במקום הראשון, ביתר יורדת למקום השני, הפועל תל אביב חוזרת למקום הראשון בטבלה. הפועל כפר סבא מארחת את ביתר בבלומפילד ומנחילה לביתר הפסד ראשון העונה בניגוד לכל הציפיות. האם ביתר במשבר? ממהר לבוא של גבי ספיר, יש לו את אברג'יל שם בצד שמאל. יניב אברג'יל עם הכדור מוקף על ידי 4 שחקנים, נכנס לתוך הרחבה, לא הייתה עבירה, סתם נפילה. כדור של ביתר אצל המר. מאבד אותו שם פישון, מתערב טלסניקוב, כפר סבא עכשיו לוחצת טוב מאוד את ביתר. עבירה של שלוי. ביתה חופשית לכפר סבא בדקות טובות. מי לוקח את הכדור הזה? אמביט זה. הוא עד חזק! איזה שער גדול! שער אדיר!
של בחבה אמבידזה, 1-0 להפועל כפר סבא. שער מדהים, פשוט מדהים, אין מה להגיד. כל הכבוד, איזה כדור של אמבידזה. כפר סבא עולה ליתרון 1-0 בדקה השביעית.